גדעון המדהים, מאת אבא קריר. הוא עמד על הבמה, גבוה, רזה, גלימה שחורה ומקבעת לראשו. הנערה שלצידו לפשה מעט, אך נוצץ, והוא עמד לנסר אותה. הקהל הביט בדממה. מלבד ילד שמנמן וממושקף כבן 10, אשר הסביר לשכנו בכיסא ליד, מדוע כל המופע מזויף. יש בקופסה עוד אישה, אמר בקול לא חלש. ככל הנראה ניסה להרשים אנשים נוספים בידיעותיו, מלבד את אותו נער מסכן שרצה בסך הכל לצפות במופע קסמים ללא פרשנויות. יש בקופסה עוד אישה, היא תוציא את הרגליים מהצד השני והיא תקפל את הגוף. גדעון המדהים שמע את הילד, אך התעלם והמשיך בהופעה. כעת הוביל את אלמת החן אל הקופסה המלבנית וסייע לה לשכב בתוכה. עכשיו היא עושה כאילו היא שוכבת, אמר הילד בביטחון, אבל בעצם היא מקופלת בחצי הקופסה שלה והשנייה עם הרגליים בחצי השני. גדעון המדהים דפק בחוזקה שני לוחות מתכת זהים זה בזה, מכוון את כל זעמו אל עבר הילד המעצבן במסווה של הצגת המפרידונים לקהל. הוא החזיר אותם אל הטבעה במרכזה, ואז שלף מסור גדול. מוזיקה דרמטית נשמעה ברקע. הקוסם החל לנסר את הקופסה לשני חלקים. עכשיו זה סתם, אמר הילד השמנמן. כל מיני גימיקים שלו, זה משתנה מקוסם לקוסם, אבל החלק עם שתי בחורות הוא תמיד אותו דבר אצל כולם. גדעון המדהים סיים לנסר את הטבעה. הוא הניח את המסור והפריד בין שני החלקים. מחלק אחד בלטו ראשה וידיה של הסיינית, ומהחלק השני, מרחק 5 מטרים מהראשון, התנפפו רגליה השובבות. הוא סובב כל אחד מהחלקים כדי לאפשר לקהל מבט מכל כיוון. ואז הצמיד אותם יחד, הסיר את לוחות המתכת, והופ! הגברת קמה מתוך הטבעה בריאה ושלמה. עכשיו השנייה עדיין בפנים, הסביר הילדון. החזירה את הרגליים. גדעון המדהים שלף שרבית מוזהב, החל לסנן מילים לא מזוהות, והילד הנודניק החל לרחף באוויר. הפעם הוא סתם את הפה. הוא עלה לגובה של 2 מטרים, ונמשך אל הבמה. כאשר ריחף מעל הטבעה, נותק הכוח אשר אחז בו, והוא התרסק לתוכה. גדעון המדהים הרים את מסורו, הקהל עצר את נשימתו. בתנועות איטיות ניסר גדעון את הטבעה במרכזה, הילד צרח במלוא גרונו, ליטרים של דם השפריצו לכל עבר. הקהל נעמד על רגליו ופרץ בצועות רמות.